שלום חברים וברוכים הבאים לגיימי, והפעם איך לעבור כל שלב ושלב בלהיט החדש שמשגע את הרשת, Fall Guys. כשהמשחק יצא הייתי ממש גרוע בו, את חלק מהשלבים קלטתי נורא מהר והצלחתי להגיע גם לגמר לא מעט פעמים, אבל לא לנצח אותו. הכל השתנה בלייב לילי שעשיתי בפייסבוק, ומאז אני מנצח עם הרבה פחות קושי. המשחק הזה מצריך סבלנות ותרגול, אבל כמובן שיש גם דרכים להתמודד עם כל שלב. הסרטון מחולק לשלושה חלקים, משחקי יחיד, שלבי גמר, ואת השלבים שבקבוצות השארתי לסוף כי יש בהם בעייתיות מסוימת שניגע בקרוב. אז פתיח ומתחילים. דייזי הייטס, בעיניי המסלול הכי קל במשחק. הוא מחולק לשלושה חלקים עם צלחות מסתובבות וחלק קטן של התחמקות. כל מה שאתם צריכים לעשות בחלק הראשון הוא לעלות על הצלחת הקרובה אליכם ומשם לקפוץ לצלחת הבאה וכך הלאה. שימו לב לכיוון של הצלחת, ואם פספסתם יציאה אל תנסו לחזור אחורה נגד כיוון התנועה, אלא תמשיכו עם הסיבוב לצלחת הבאה. לאחר מכן יש מכשול עם כדורים מתגלגלים. זה די פשוט, לכו לנקודה הכי נקייה מבחינת כדורים ותמשיכו למעלה. עדיף לעלות מהאמצע כדי שתוכלו לברוח לשני הצדדים ולא רק לצד אחד. אם כדור מגיע לכיוונכם, תחתכו לצד השני, או שתחכו שהכדור יעבור. וגם אם הוא פוגע בכם, לא נורא, זה עיכוב של שנייה בדיוק. החלק השני מאוד דומה, רק שמדובר בצלחות גדולות יותר וצריך לקפוץ ביניהם. אבל העיקרון הוא אותו עיקרון. פשוט תמשיכו עם הסיבוב על קצה העיגול ואל תנסו להתקדם לאמצע. בחלק השלישי תצמדו כמה שיותר לימין ואל תשכחו לקפוץ כי הרבה נופלים פה. יש 3 דיסקים שמנוגדים אחד לשני. אם נצמדתם לימין כמו שאמרתי לכם, יהיה לכם הרבה יותר קל לחמוק מהכדורים שמגיעים לכיוון האמצע. פשוט תטפסו ותנסו להצמד לצד בעלייה כדי לא לחטוף כדור שיעכב אתכם. ג'אמפ קלאב, בלי ספק אחד הקלים במשחק. במסלול הזה יש 2 מוטות גבוהים ורודים ומוט נמוך ירוק שמסתובב תחילה לאט והמהירות שלה עולה עם הזמן. תנסו בהתחלה לרדוף אחרי המוט או שפשוט תישארו במקום, רק שימו לב שכשהמוט הירוק מתקרב אליכם יש לכם מרווח לקפוץ ושהוא לא מגיע בדיוק עם המוט העליון שמונע מכם לעבור. יש פה הרבה עניין של תזמון, תהיו ערניים ותקפצו בזמן. פשוט. The Whirly Gig, גם פשוט יחסית אם נצמדים למסלול מאוד מסוים. קודם כל, בחלק הראשון אתם יכולים לבחור לקפוץ מהעלמות, אבל אם אתם פונים קדימה ועברתם חצי מהעיגול, תנו למחט לפגוע בכם, סיכוי טוב שהיא תעיף אתכם קדימה, כמו שקרה לי פה ובעוד מקרים. אם לא בא לכם לקחת סיכון, פשוט תקפצו מעליהם בזמן. בחלק השני יש מסוע שיכול לתת לכם בוסט. נצלו אותו לקפוץ באלכסון לאחת משתי המדרגות הצהובות, תלוי בכיוון ממנו אתם מגיעים, אבל ברגע שקפצתם, תנו מיד לחיצה נוספת בשביל דאבל ג'אמפ שיעזור לכם להגיע לחלק הבא מהר. אל תמהרו לעבור, חכו שהמאוורר יחלוף, ואז תעברו שלא יעיף אתכם. רוצו לחלק שבין המאוורר השמאלי למאוורר האמצעי בדיוק בנקודה הזו. אל תקפצו ואל תנטרו, פשוט תלכו בנקודה הזו ולא תיפגעו לעולם. בדומה למאוורר הקודם, גם פה, שימו לב שהוא בדיוק עבר לפני שאתם ממשיכים. אין בעיה ללכת קצת אחורה כדי לאפשר לו לעבור, אבל אל תקפצו באופן אוטומטי ותקוו לטוב. פה יש לכם אפשרות לנסות את מזלכם מהאמצע, או לנסות את הכישורים שלכם מימין או משמאל. לכו ישר לשמאל, אל תתפתו לנסות דרך האמצע, כי רק בודדים עוברים, ועם הרבה מזל זה לא שווה את הזמן. ולמה שמאלה ולא ימינה? פשוט, כי אלו שמנסים את מזלם מהאמצע עפים לחלק הימני וזה יכול לסכן אתכם. בחלק האחרון יש מאוורר שחוסם את הכניסה לפני קו הסיום. אם הגעתם אליו ואפשר לעבור, תנטרו קדימה. אם לא, תעמדו במקום, אבל קחו בחשבון תמיד שיש מחט שמסתובבת. חכו לה, תקפצו מעליה, ועד אז כנראה שהפתח יאפשר לכם לעבור. תנטרו קדימה ורוצו לקו הסיום. DoorDash. פה דווקא להיות מוביל זה לא יתרון. עדיף לכם להיות באמצע ולעקוב אחרי העדר, ובכל מעבר לדלתות הבאות לחתור תמיד למרכז, כדי שתוכלו לשנות כיוון בהקדם ולהשיג יתרון על השאר. אם יש דחיפות, נסו לנטר קדימה, במיוחד בדלת האחרונה שמובילה למטה. תנו קפיצה קדימה וזינוק שירחיק אתכם מהשאר. Hit Parade. הרבה אנשים יגידו לכם שלא שווה לנסות לעבור דרך המוטות, ועדיף פשוט ליפול מההתחלה בשביל לחסוך זמן וזהו. הם כמובן טועים, כי לא רק שהנפילה מבזבזת זמן, יש גם סיכוי שיפלו עליכם עוד אנשים, ויש כמובן עלייה די חדה שגם לוקחת זמן. אלו שיצליחו לעבור את המכשול הראשון יקדימו את כולם. לאחר מכן יש את הדלתות המסתובבות, בעיקר תלכו אחרי העדר. לכו דרך אחד הצדדים במרכז, כמו פה. לקראת הסוף תנסו לדחוף לאמצע כדי לעבור בפתח. אם צריך תקפצו ותנטרו קדימה. משם תגיעו למשטח עם מטוטלות. לכו ישר לצד הכי שמאלי. מצד שמאל יש סיכוי להיפגע רק בשני כדורים שנורא קל לזהות אותם ולהתחמק מהם. אחרי שעברתם את הכדורים, מגיע המדרון החלקלק. תמשיכו להיצמד לחלק השמאלי. אל תנסו לג'נגל דרך האמצע כי זה ישרוף לכם זמן ומסכן אתכם אם תתקלו בעמוד. רול אאוט. החוכמה פה היא לא לאבד איזון, והדרך הכי טובה לעשות את זה היא להסתכל תמיד לאיים שמסביבכם כדי לדעת איפה אתם עומדים ביחס לגלגל. אל תתרוצצו כמו משוגעים כי זה סתם מסכן אתכם.
תבחרו שני עיגולים שתעברו ביניהם. שימו לב איפה אתם עומדים. אם אתם מתחת לנקודת האיזון, תעברו לחלק שמולכם, אחרי שווידאתם כמובן שיש על מה לעמוד וכך הלאה. רק תנסו בכל זאת לשמור מעט מרחק מהקצה, כי יש המון קאפות שינסו לדחוף אתכם או להפיל אתכם. זה שלב שצריך כמות מסוימת של נפסלים, אז הוא יכול להיגמר תוך פחות מדקה, והוא יכול גם להתארך, תלוי כמה טובים השחקנים שאיתכם. אבל שוב, תהיו מרכזים במה שמולכם ומה שלידכם בלבד. גייט קראש. לא משנה איפה אתם מתחילים, אל תרוצו לכיוון שער כלשהו שנפתח או נסגר, אלא לקורות שמחברות בין השערים. ככה תוכלו לשנות את הכיוון שלכם ברגע האחרון, ולתזמן את הדלת שיורדת הכי קרוב אליכם באותו הרגע. תמשיכו עם השיטה הזו לאורך כל המסלול, ואל תפחדו לתת ניטור לפעמים כדי להבטיח את המעבר לשלב הבא. החלק הכי חשוב הוא בסוף שמחליקים. גם פה, אל תחליקו לשער מסוים, אלא לקורה שבין השערים. כך תוכלו לתזמן את השער שיורד ולבחור אם לנוע ימינה או שמאלה עד ממש הרגע האחרון. פשוט. בלוק פארטי. הכל תלוי באם יש איתכם טרולים וכמה אומץ יש לכם. הדרך הכי קלה לעבור את המסלול הזה היא תמיד לעמוד באמצע כמה שיותר קרוב לקצה, אבל לא לגמרי בקצה כדי שלא תיפלו. ככל שתהיו יותר קרובים לקצה, יהיה לכם יותר זמן במרחב תמרון בין מכשול למכשול. אחרי שעברתם מכשול, תעקפו אותו מיד לקו האמצע חזרה. אל תוותרו על האמצע בשום מצב. בשלב הזה יש כמה מצבי משחק, אבל להישאר מלפנים רלוונטי לכולם. בשלב של הקפיצות נסו לקפוץ במקום ומיד לאחר מכן לזוז ימינה או שמאלה. זה כדי שהאחרים מאחור שמנטרים קדימה לא יפגעו בכם ויעיפו אתכם. בקיצור, תהיו אמיצים ותכתיבו את הקצב בשורה הראשונה. אל תיתנו שיכתיבו לכם אותו עם החבר'ה מאחור, כי הם בדרך כלל אלו שנופלים. סיסו הוא בנוי על שיווי משקל. נקודת הפתיחה שלכם חשובה למשחק הזה כי היא תכתיב לכם איך להתחיל. אבל גם פה הוא מחולק לכמה מקטעים. נסו תמיד לקפוץ דרך האמצע של המלבן. אם אתם רואים גוש ענק של אנשים קופצים למשטח מסוים, תלכו למשטח השני. ואם אין משטח שני, חכו למסה הקריטית שתיפול והמשטח יתיישר בשבילכם. השתדלו שהמעבר בין המשטחים לא יהיה בקפיצות מגבהים, כי קיים סיכוי שלא תלחתו אותו ותיפלו. והכי חשוב, אל תמהרו לעבור בין המשטחים. זה בסדר לחכות שנייה ולראות מה קורה מסביב, אלא אם יש לכם מזל ולרוץ על המשטחים, יסתדר לכם בול עם הקצב, ואז לכו על זה. פרוט שוט. מה שאתם צריכים לעשות פה הוא להצמד כמה שניתן לימין או לשמאל ולנסות להתחמק תוך כדי מהפירות שעפים עליכם. קיים סיכוי שתיפגעו, אבל הרבה יותר נמוך מאשר אם תהיו באמצע. גם מרחב התמרון שלכם די רחב בצדדים, ויש לכם הגנה של הבמפרים האלו במידה ומשהו יתגלגל לכיוונכם. תצמדו לצד, תעלו למעלה, ותנסו להתחמק אם אתם מזהים פרי בדרך אליכם, וגם אם נפגעתם, לא קרה כלום כל עוד אתם לא ממש על ההתחלה. חשוב מאוד להצמד לצד גם אחרי שעברתם את המסוע לפני קו הסיום, כי בכל רגע נתון יכול לעוף בול עץ למרכז ולהעיף אתכם. סליים קליים. הוא היה לי אחד הקשים עד לא מזמן, וגם פה יש חשיבות מאיפה מתחילים. אם אתם בשורה הראשונה, תדהרו קדימה ותנסו את המקפצה הזו. אם אתם לא שורה ראשונה, אל תנסו את זה אפילו, כי אתם פשוט תיפלו ויגמר לכם הסיבוב. פה יש את הכדורים שתמיד יתגלגלו מהאמצע, אלא אם הם פוגעים במישהו. אם אתם ראשונים, פשוט לכו מהצד, אם לא, תנסו גם מהצד הפנימי, ושימו לב ולאן הכדורים ממשיכים. החלק הבא גם יכול להיות טריקים, יש איתכם הרבה אנשים, אבל בגדול תתזמנו את הקפיצות שלכם לפי התנועה של הדברים האלה. אחר כך יש את המסוע. תצמדו כמה שיותר לחלק העליון של המסוע ותתקדמו שמאלה באלכסון, תוך כדי שאתם הולכים נגד כיוון המסוע. פה מגיע החלק הבעייתי שהרוב נופלים בו, וזה כי אנשים ממהרים לעבור אותו. הגעתם לחלק הזה, תעצרו שנייה, תוודאו שאתם מול המוט בדיוק, תתקדמו בעדינות וקפצו לאמצע של המוט הבא. אין סיבה שתעבדו שיווי משקל, אלא אם מישהו דחף אתכם. החלק הבא די פשוט, רוצו באמצע עם כיוון הפטישים. תעברו שלב שלב לאט ובזהירות. בישורת האחרונה חשוב לעבור לאט דרך האמצע ולא מהצד, ככה שגם אם העמוד פוגע בכם, לא תעופו לגמרי במסלול ועדיין תישארו בתמונה. היזהרו מהכדורים והתקדמו בבטחה לקו הסיום. ובכללי, אל תמהרו לסיים את המסלול הזה. זה לא משנה באיזה מקום תסיימו אותו, העיקר שתסיימו אותו. Perfect Match. למעשה מדובר במשחק זיכרון. פיתחתי לעצמי שיטה שמקלה אלה לזכור איפה כל דבר. קודם כל, אני הולך לשורה השלישית מול המסך ומסתכל מה יש לי ימני, על מה אני עומד, מה לשמאלי ומה מולי. בחלק הראשון יש רק שתי פירות, אז זה קל, דובדבן מימין ואני על תפוז. משמאל יש גם דובדבן, אז אין צורך לזכור אותו. ואז אני פשוט אומר בקול, דובדבן, תפוז, דובדבן, תפוז, דובדבן, תפוז, עד שנגמר הזמן. ברגע שהופיע תפוז, אני יודע שאני צריך להישאר במקום. משלב לשלב מוסיפים עוד פירות וזה מקשה, אבל אני ממשיך עם אותה שיטה. ימין, מרכז, שמאל ולפנים. פה יש לנו בננה, דובדבן, תפוז. כלומר, בננה מימין, אני עומד על דובדבן ומשמאל תפוז. מלפנים יש לנו שתי בננות, אז לא סופרים אותם, אבל מימין להם ענבים. וככה אני מקריא בקול.
בננה, דובדבן, תפוז, ענבים. ברגע שנגמר הזמן, מופיע דובדבן, אני יודע שאני צריך להישאר במקום. בשלב הסופי יש 5 פירות, הוא באמת קשה, אבל גם פה תמשיכו עם אותה שיטה. פה לדוגמה יש לנו דובדבן, תפוז, ומשמאל שוב דובדבן, אז אני מוותר עליו וממשיך קדימה. מולי יש גם תפוז, אז גם ממנו אני מתעלם, אבל מימינו יש אבטיח, משמאלו בננה ומלפנים תפוח. דובדבן, תפוז, אבטיח, בננה, תפוח. הזמן נגמר ומופיע אבטיח, אני יודע שאני חייב לעוף קדימה וימינה. זה מורכב ויש סיכוי שתתבלבלו וזה בסדר. במצב כזה נסו ללכת עם הרוב, למרות שגם שם לפעמים מספיק טרול אחד לסחוף אחריו את רוב השחקנים. טיפ-טו, פה קצת מזל והרבה ערנות. קודם כל, בהתחלה אל תפחדו לנסות לגלות את המסלול וליפול, אז רוצו קדימה ותנטרו. כל עוד 2/3 מהמסלול התגלה, אין בעיה שתנסו למצוא לבד. ברגע שאתם בשליש האחרון, נסו להיות מצד אחד בלב העניינים, אבל גם לשמור מרחק כדי שלא ידחפו אתכם. תמיד תהיו בתנועה ותדחפו חזרה. ופה מגיע החלק של הערנות. בסוף, יהיה את המישהו הזה שיהיה לו את האומץ לנסות, או שפשוט תחפו אותו ולמזלו מדובר במשבצת שמגלה את השביל. אתם רוצים להיות קרובים שזה קורה. ברגע שאתם מזהים שמישהו סגר את המסלול, תדהרו קדימה ותנו ניטור בסוף. זה אחד השלבים היותר קשים ומתסכלים, אבל אם תפעלו נכון, אין סיבה שלא תצליחו. טל טאג. מי שבסיום הזמן מחזיק בזנב עולה לשלב הבא. אם התחלתם בלי זנב, אל תמהרו לרדוף בטירוף אחרי כולם. הרבה יותר קל יהיה לכם לתפוס גובה ולצפות לאן חבר'ה עם זנב רצים ומה הכיוון שלהם ולנסות להפתיע אותם מהצד או להתחבא להם מתחת לגשרים האלו בתקווה שמישהו יעבור שם או ייפול מלמעלה ישר לידיים שלכם. אם תפסתם זנב או אפילו התחלתם עם אחד, נסו לעשות דרככם מתחת לפטיש הענק. זה מצריך תזמון, אבל זה לא קשה במיוחד. לרוב השחקנים יש קושי להגיע לשם, ולאלו שלא, בדרך כלל גם אין קושי להשיג זנב בכל מקרה. אם בכל זאת גנבו לכם אותו משם, תגנבו אותו חזרה, תעופו משם ותחזרו לשם שהשטח פנוי. בואו נעבור לשלבי גמר ונפתח כמובן עם הקסגון, שהוא בלי ספק מאתגר במיוחד, אבל מצאתי שיטה די נוחה לנצח פה. הנטייה של כולם היא לחשוב שככל שתישאר יותר גבוה, כך הסיכוי שלך לשרוד יותר גבוה. מה שלא נכון, כי בשלב מסוים אתם תיפלו, ולא יהיה לכם שליטה לאן תיפלו. מה שאני מציע הוא על ההתחלה לרדת 7 קומות מתוך 8 שקיימות. תספרו 1, 2, 3, 4, 5, 6, ובשביעי תתחילו לרוץ ולחורר כמה שניתן את האמצע. תשאירו את המסביב של העיגול כשוליים כדי שיהיה לכם לאן לברוח. מה שקורה הוא שמעליכם אנשים רבים על מיקום, אבל בסוף אין להם מנוס, הם יפלו למטה. ככל שהאמצע יהיה יותר פעור, כך הסיכוי שהם יפלו לשלב הכי תחתון גבוה יותר. קיים סיכוי שמישהו ייפול לשוליים שהשארתם לעצמכם, אבל זה סיכון שעדיין שווה לקחת. אם זה קורה, נסו למצוא דרך לחסום לו את המעבר לחלק העיקרי של השוליים. ברגע שכולם נפלו ואתם בעצם נמצאים בקומה הכי גבוהה, תפסיקו לרוץ ותתחילו לקפוץ ממשבצת למשבצת. זה יאפשר לכם הרבה יותר זמן ומרחב תמרון. בסוף, כל מי שמתחת טיפול, ואתם תישארו אחרונים בקומה אחת מעל. ג'אמפ שואודאון, והוא שלב חדש יחסית. הוא דומה לג'אמפ קלאב מההתחלה ועובד על עיקרון דומה, רק שפה יש 2 מוטות לקפוץ מעליהם במקום אחד, כל המוטות באותו צבע, ופה האדמה הולכת ונפהרת. הסוד הוא לעמוד במקום ולקפוץ כשהמוט מגיע. אם תצטרכו לזוז קדימה או אחורה כדי להצליח, תעשו זאת. בשלב מסוים חלקים מהרצפה יתחילו ליפול. אם אתם רואים חלק רועד, מיד תעברו לחלק של שמאלו וכך הלאה. בשלב מסוים תישארו רק 2 אנשים ומהירות הסיבוב של המוטות תגדל. אם אתם רואים שמי שמולכם טוב ולא מתכוון ליפול בקרוב, קשו אליו ותתפסו אותו כמה שניות לפני שהמוט מגיע ותשחררו. זה יגרום לו להיבהל ולנסות לברוח או לקפוץ כדי להתנער מכם, מה שיוביל אותו להיפגע מהעמוד וליפול. זה קצת מלוכלך, אבל אין ברירה. זה המשחק. כמובן, תיזהרו בעצמכם שלא להתאפס אם נשארתם אחרונים. פול מאונטן. גם פה יש אלמנט של מזל. הרבה במי ינצח תלוי בכמה אתם ואיפה אתם ממוקמים. בכל מקרה, ברגע שיריית הפתיחה נשמעת, רוצו קדימה ותסתכלו על הכיוון של הכדורים שמגיעים מלמעלה. נסו לזהות את הדפוס שלהם ולקבוע את המסלול שלכם לפי זה. אחרי שעברתם את החלק של המסתובבים, יש את איפה שהכדורים נופלים. תשתדלו לרוץ מאחורי הקירות שהכדורים פוגעים בהם. בחלק של הפטישים, שימו לב שאתם עוברים עם כיוון התנועה ולא נגד. כנ"ל בחלק השני. אם עשיתם הכל עד עכשיו כמו שצריך, אתם תגיעו ראשונים לפסגה. אל תמהרו לקפוץ לכתר אם הוא לא נמוך ולא בהישג יד, כי סתם תיפלו, ואל תשכחו ללחוץ R2 כשאתם נוגעים בו כדי לתפוס אותו, כי לגעת לבד לא מספיק מסתבר, כמו שגיליתי במקרה הזה. כן, יצאתי קצת פיתה.
רויאל פאמבל, דומה לטייל טאג, רק שפה יש זנב אחד בלבד. הייתי ממליץ לא לרדוף אחרי הזנב ישר, אלא אם הוא עובר לידכם. עדיף לנסות לתפוס גובה כדי לתצפת על הנעשה. נסו להבין את המסלול שבעל הזנב בוחר לקחת ותצטרפו למרוץ לקראת הסוף, אבל אף פעם אל תרדפו אחרי הזנב באופן ישיר. תמיד תנסו לאגף או להפתיע את השחקן ממקום אחר, או שתחכו להם מתחת לגבהים מסוימים בתקווה שיפלו. עכשיו אני רוצה לעבור איתכם בזריזות על השלבים שמשחקים כקבוצה. קודם כל, חשוב להדגיש, אם אתם לא סקוואט שמשחק יחד, נותרתם רק עם המזל, כי אין לכם שליטה על מי יהיה איתכם, והאם הוא טוב או לא. אבל אתם כן יכולים לעשות את הטוב ביותר מצדכם, בתקווה שחבריכם הקבוצה עושים את אותו דבר. פולבול. בגדול, זה משחק כדורגל. במגרש יש 2 כדורים ומספר השחקנים נע מ-4-4 ועד 9-9. כשהמשחק יצא, היה קורה מצב שלא היה איזון בין הקבוצות, אבל נראה שהם סידרו את זה. במשחק הזה אתם צריכים להחליט האם אתם שחקני הגנה או שחקני התקפה. אם אתם התקפה, תישארו תמיד בחצי העליון של המגרש ואל תרדפו עם כולם אחרי הכדור, אלא חכו כמו חלוצים טובים שהכדור יגיע אליכם או יעבור לידכם. אם אתם לבד, אתם יכולים לגלגל אותו בנחת. אם לא, אז תזנקו אליו כדי לדחוף אותו. אם בחרתם בהגנה, אתם נשארים בחלק התחתון של המגרש ולא זזים ממנו. תמיד עדיף שיהיה גם שוער על קו השער לבלום כדורים שיגיעו. בכל מקרה, בכל קבוצה רצוי שיהיה לפחות 2 שחקני הגנה. תצמדו לתפקיד שבחרתם ותתמקדו בו. תסמכו על שאר הקבוצה שהם יודעים את התפקיד שלהם. עוד טיפ חשוב, אחרי שקבוצה כלשהי מבקיעה, הכדור נופל מהשמיים במרכז המגרש. אם תזהו את הצל שלו בזמן ותקפצו, תוכלו להבקיע גול מהסרטים מחצי מגרש. ג'ינקס. אתם צריכים פשוט לברוח ולא להתאפס. בתור התחלה, אל תתחילו לרוץ כמו משוקעים ממקום למקום. חפשו נקודת גובה שתוכלו לצפות במתרחש ולהבין אם יש סכנה באזור. ברגע שהסכנה מגיעה אליכם, תתחילו לברוח. אל תרוצו במסלולים קבועים ותנסו לשגע את היריב שרודף אחריכם כמה שניתן. בסוף, לא יהיה מנוס וכנראה תדבקו. ברגע שזה קורה, חפשו מיד את היריבים שנותרו ותדבקו אותם. חשוב לעשות הבדלה בין משחקים של קבוצה ראש בראש לבין 3 או 4 קבוצות, כי בעוד שבראש בראש אתם צריכים לנצח, בקבוצות מעל 2 גם מקום שני ולפעמים שלישי יכול להספיק. אתם לא צריכים לנצח, אלא רק לעבור לשלב הבא, וזה חשוב, תכף תבינו למה. רוק אנד רול. בגדול, אם התחלתם בפרונט, רוצו ותדחפו את הכדור מהפרונט. אם אתם מהצד, אל תפריעו או תדחפו את מי שדוחף, אבל כן תבואו מהצד לגלגל את הכדור מעבר למכשולים. חשוב מאוד לראות מה קורה מסביב עם הקבוצות היריבות, ולקראת סוף המסלול לרדת ולנסות למנוע מהכדורים של היריבים להגיע לשער, וכמובן למנוע מהיריבים לעצור את הכדור שלכם. מה שלא יהיה, שלא יתקיעו לכם את הכדור בפינה, כי ממש קשה לצאת מזה, והיה לי אפילו שלב שבמשך 5 דקות נלחמנו עם הקבוצה השנייה עד שהפסדנו. וכמו שאמרתי קודם, אתם לא חייבים לנצח פה, מספיק לעלות ממקום שני. הורדרס. במגרש יש 7 כדורים, כך שתמיד תהיה קבוצה ביתרון מספרי. אם זו הקבוצה שלכם, תישארו בצד שלכם ותנסו למנוע מהיריבים לקחת מכם את הכדור. אם אתם בפיגור, תלכו על הקבוצה במקום השני. כי אם יש קבוצה שמחזיקה ב4 או 5 כדורים, תאבקו על השניים שנותרים עם הקבוצה החלשה יותר, כי כאמור, גם מקום שני מספיק פה לעלות. אקס-קרמבל. רוצו קדימה ונסו ללכת על ביצת הזהב ששווה 5 נקודות. אם לא הצלחתם, אל תבזבזו זמן, תפסו ביצה כלשהי ורוצו איתה לשער שלכם. אם אתם מובילים, תישארו שם או ודאו שתמיד יש מישהו בשער ששומר שאף אחד לא יוציא ביצים. אם אתם בפיגור, אז כמו במשחק הקודם, לכו לשער של הקבוצה שמתחרה איתכם על המקום השני, כך שכל ביצה שתוציאו להם לשער שלכם שווה 2 נקודות, כי אתם גם מורידים להם 1. אם אתם מסתבכים בלגנוב ביצים משער היריב וקשה לכם, תסתובבו במגרש ותחפשו יריבים שהצליחו לגנוב ביצים, בין אם מכם ובין אם לא, ונסו לגנוב להם אותם בדרכה חזרה לשער. טים טייל טאג. דומה לקודמיו עם אותו עיקרון. אל תפחדו פשוט לעמוד ולחכות שמישהו יבוא אליכם, בין אם יש לו זנב, ואז פשוט תתפסו אותו, ובין אם לכם יש, ואז פשוט תברחו. אלא אם גם לא יש זנב. במקרה כזה, הוא לא מהווה עליכם איום. גם פה עיקרון המקום השני תופס. אם אתם במצב גבולי, נסו לגנוב מאלה שצמודים אליכם מבחינת ניקוד. הופסי דייזי. פה יש חוק נורא פשוט. לכו על חישוק רק אם הוא קרוב אליכם ורק אם הוא בהישג יד. כלומר, אם מישהו מהקבוצה היריבה מטפס אל עבר חישוק שנמצא למעלה, אל תרדפו אחריו, ותרו על החישוק הזה וחפשו את החישוק הבא. כנ"ל עם שחקן מאותה קבוצה שלכם בדרך לאותו חישוק. מדי פעם תסתכלו על המגרש. לפעמים קורה שקבוצות נסחפות לצד אחד של המפה ומשאירות את הצד השני ריק. נצלו את זה ועברו לשם לתפוס יותר חישוקים בקלות. לנטר מבעט לחישוקים תמיד כיף, ועדיף במיוחד עם אלו חישוקים בגבהים שמחייבים את זה. זהו חברים, זה הסרטון איך לעבור כל שלב ושלב בפול גייז. אם נהנתם מהסרטון, תנו לייק. אם אתם חדשים, וולקאם, תעשו סאב ותפעילו את הפעמון כדי להישאר מעודכנים.
תכתבו לי בתגובות מה אתם חושבים על המשחק והאם המדריך הזה עזר לכם. אנחנו נתראה בסרטון הבא. From the moment you're mine.